והיום אנחנו נדבר על עוד נקודה מאוד מאוד חשובה בהצלחה בשיחת מכירה. זה תסריט מכירה. אל תנסו לדבר חופשי בלי שיש לכם תסריט מול העיניים. למה זה חשוב? כי אתם צריכים לשלוט בשיחה. אתם, לא הלקוח. יש לכם לספר משהו, נכון? יש לכם להעביר מסר לבן אדם. אם אין לכם תסריט מכירה, מאוד מאוד קל להוציא אתכם משם. פשוט תגידי לי כמה זה עולה וזהו. פתאום זה נכנס ואתם כבר לא שולטים. לכן מאוד מאוד מומלץ שיהיה תסריט מכירה מול העיניים. וזה אמור להיות לפחות שנה עד שאתם באמת שולטים בשיחה בלי תסריט. תכינו תסריט מכירה. ממה אתם מתחילים, מה אתם מדברים, על מה מדברים אחר כך ומה אחרי זה. בהצלחה.